יצרנו את הפול, הוא מופיע בירוק. הסיבה שהוא מופיע בירוק ו-available זה בגלל health monitor שהגדרנו, בעצם gateway ICMP. ה-F5 עושה בעצם פינג הכתובת שהגדרנו עבור אותו פול. עכשיו ניתן להוסיף ממברים לשייך לאותו פול. אנחנו נעשה את זה כעת. אנחנו יכולים לראות שסרבר אחד, הכתובת IP הזאת, הוא עונה לנו בפינג, זו הסיבה שהוא ירוק. ניתן לבוא לפה ופשוט להוסיף כמה שרתים שרק נרצה לאותו פול. ניתן באותה מידה להיכנס לקטגוריית Nodes, להוסיף אובייקט, כמו שניתן לראות עכשיו. לאובייקט יש לתת שם, כתובת IP. בצורה אוטומטית מוגדר המוניטור עבורו. עכשיו אנחנו נשייך את כל servers לתוך הפול. אנחנו נכנסים לפולס, לוחצים על המילה פול, תחת members, לוחצים על add. אחרי שיצרנו את כל השרתים בקטגוריית Nodes, ניתן להיכנס לפול, פשוט לצרף אותם מתוך הרשימה. אלה השרתים שנמצאים בתור אובייקטים. סרבר 1 כבר מופיע לנו, אנחנו נצרף את סרבר 2. וכנ"ל, כנ"ל, כנ"ל.